דודי, מה אמרת מקודם? מה אמרת מקודם על המגפיים שלך? דוד, מה אמרת מקודם על המגפיים שלך? שאלת איפה המגפיים? כן? אמא, הוא רואה מצלמה, הוא לא יודע לדבר. בשלג. דודי, לאן אנחנו הולכים עכשיו? לשלג. לאן? לשלג. לשלג? ואיך אנחנו הולכים עם המגה? פיין. של מי? ממי שמה לדודי ניילון בנעליים? שלא תירטב? אמא, זהו, נגמר השלג כבר עד שאתם באים. יאללה. דודי, מה אמרת מקודם? בוא נצא בינתיים, בוא. מדלג. בדלג, לדלג. מה? בדלג. רגע. בדלג. הנה מה? מדלג. ביי. שלג לבן יפה, נכון? אוי אוי אוי, תיזהר שלא תחליק. בוא, תעלה על השלג, בוא. לאט לאט, לאט לאט. יופי, איזה כיף. תסתכל אליי. איזה כיף לדודי. מה? אין לו. אמא, תביא את המטריה שלו. בארון של התלייה של החולצות שלי. בוא, דוד, בוא. קים איתה, תסתכל עליי, קיק מיר. דודי. תביאי גם לך מטריה. רק כשהוא לא יחליק. וואי, אני מחליק פה, והמצלמה שאני לא ייפול. דודי, קח, תרים את המטריה. תיזהר לאט לאט שלא תחליק. אוי, לא קרה כלום, קום, תיקח את המטריה. מאמי? בוא, לאט לאט, כן, יופי. בוא נפתח את המטריה. קח, תחזיק. אוי. תחזיק. תורידי לי. תחזיק את המטריה. תחזיק. תוריד לי. לא צריך להוריד, תחזיק את זה ככה עם זה. יופי, עכשיו בוא נלך, בוא. תעמוד על השלג ובוא, אנחנו יוצאים לבחוץ, בוא. תחזיק את המטריה, אבל שלא ירד עליך שלג. הנה דודי שלנו, הנסיך. הולך עם המטריה שלו בשלג. תפתחי את המטריה. שלום. זהרי שלא תחליקי, זה ממש מחליק, תעלי על השלג. איזה כיף לנו. דוד, בוא. איזה כיף. בוא, דודי, בוא. אני אוהבת אותך, נסיך יפה שלי. לא יאומן, ממש כאילו אנחנו נמצאים אירופה. בחרמון, בלונדון. וואי, איזה כיף. רגע, תרימו, לא רואים אתכם. תרימי, תחזיקי אותו רגע, אני לא רואה אותו. אמא, אותך לא רואים גם כן, אני מתמקד בו. רק אותו אומר. כיף לך, דודי, ללכת בשלג? כן. זה פה באזור, תצא עד הטורים, עד התחנת דלק, תיקח ימינה, חכה בצד ימין, תסתכל על המספרים. והנה השכן שלנו, אליהו לינר. כן. לאן אתה הולך? אני באתי להגיד שלום ואני חוזר. תביא את הילדים שלך, תראה איזה כיף. מה, באת להגיד שלום? תראו כמה שלג, לא יאומן. זה רחוב הטורים, מכולת, זול טוב. כן, נו יאללה, תסתכלו אליי רגע אחד, תרימי אותו. תסתכל לתתי, דודי, תסתכל לתתי. דוב. מתוקה? דודי, בוא תסתכל אליי. דוד, תסתכל לשם. תסתכל לתתי. תסתכל לכאן. הווספה מסוכן, אתה צודק. מה אתה אומר? הווספה מסוכן. מה מסוכן? בקפה. הווספה.
וספה מסוכן? כן. מי אמר? איפה אתה רואה וספה? מסוכן? זה. איפה? תיזהר, אבל- איפה אתה רואה וספה? זה. נכון, אתה מתכוון לזה? כן. נכון, קוראים לזה קטנוע. פעם, בשנות ה-60 היה דבר כזה וספה. למה הוא חושב שקוראים לזה וספה? ואמא שלי לימדה אותו אמא, שזה- תרימי יש אותו וספה רגע ויש- אחד, אני רוצה לצלם את אני שניכם. קופאת מכל אבל אני רוצה רגע ה- לצלם את שניכם, תוציאי לו את המטריה, אני רוצה דקה לצלם אתכם ביחד. אז בואו לשם, ליד הבית. מה זה אני משנה? רואה שאני מה זה לא לבושה מספיק. ליד הבית. ליד הבית. ליד הבית. בוא, ממי, לא לרדת לכביש. זה הכביש, זה הכביש פה. די. לא יורדים לכביש. מה? די. מה זה? כביש, זה לא. כביש, ממי. אתה רוצה לרקוד בשלג? השתבח שמך לעד, איזה יופי, לא יאומן. דוב דוב. אי אפשר להאמין דבר כזה. נפלאות השם יתברך. אתה הולך לכביש, מסיחי, דוד. דוד, קים ציטטי. חמודי שלי, יש פה כביש, יש מכוניות, הנה אוטו. תסתכל, שמע ישראל. תסתכל. יאללה, בואו. אמא, איזה יופי, מי היה מאמין דבר כזה? יאללה. מה לא, מאמי שלי? הוא רוצה ללכת לטיול? את יודעת מה הכיף פה? אמא, תראי השקט. אין אוטובוסים, אין רעש, אין בלאגן. אוי אוי אוי, זהירות, סליחה. נו יאללה, בואי כבר. הוא רוצה לטייל איתי. הוא רוצה לטייל איתך בשלג. יאללה, דודי, לשם, ימינה, ימינה. לצד ימין. תעלה על המדרכה ולצד ימין. תסתכל על תעתי, תסתכל על תעתי. תעתי צלם, תעתיק לו. הנה דוד ומאמי הולכים לטייל בשלג. בוא נצלם גם אותך. אפשר? ממש רוקד. אני רוצה שיצלמו את כולנו. בואי רגע, תיזהרו, יש אוטו. בואו לכאן. אתה אוהב את השלג אתה? מה? בואו לכאן, נו, שיצלמו אותנו. אז בואי, תיכנסי לבית. אמא, תיזהרו, אמא. זהירות ממנו. תיזהרי, הוא יכול לעוף, תיזהרו. אמא, תיזהרו.